דוד, יש 30 שניות לפתיח, דוד. איפה אתה? איפה? אני לא רוצה אותך. אני לא רוצה אותך. איפה זה? אה, הנה אתה. היי. אה, בוא. שלום לאספסים, מה עובדים לכם? ברוכים הבאים לפרק של בוף, דר דוד. ישראל, וברוכים הבאים לעוד פרק של הקשרים. והקשרים. עם טובור. עם סטינגר. אה, אוקיי, הגענו בסופו של דבר. אז אחרי הרבה זמן, דוד, וואו, זה היה הרבה זמן. בגללך, אני אומר לך כל הזמן, בוא נצלם הקשרים. אני אומר לך, תבוא לצלם. אני אומר לך, בוא לצלם, אתה מביא לי צירוצים, לא, אני בהיריון, שטויות כאלה. התפלאתי למה בא לי ממש מיונזים חמוצים. יחס, כל נפש. כל, מה זה? ארבע. אני חושב שהיה פה עדכון. רגע, אנחנו באותה קבוצה. רגע, לא יודע. אנחנו בפרטי, אז בעיקרון כן. מה זה, איפה אני? איך לא? אתה בירוקה ואני בכחולה. היי, דוד. לא טוב. בוא, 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 חוצה, בוא. נעשה, נצא? היה, אני משתגר לבד, די. כן, זהו, שיגרת אותנו. די, אין זמן, אין זמן. עכשיו בוא לקבוצה צהובה. קבוצה צהובה. לא בחרנו קבוצה. אנחנו קווווד. קווווד. ואני רוצה את הסט של התפוחים. תפוח. אני רוצה את המיינר. אם בחרתי אותו, הוא כבר עם כוכבים כזה? זה מגניב? כן. בוא נגנוב רעיונות לפרלגינס. כן, בוא. זה השיח של הזמן לסיים לי את החטיף. למה יש לך כדור אש מסביב? איך אני אעשה? זה כי בחרת אותי. מה זה בחרת אותי? כמו שיש את הקיטים, אתה בחרת אותי. מטריד. אפשר לבחור? רגע, מה זה פרטיז? כאילו אני איתך. אוקיי, קוסמטיק מניו. יש להם פרלה קוסמטיק, סתגל, נכון? Achieve the balance of the universe and watch it spin. Oh my god! Oh my god! מה זה? אני שיקור! אומייגאד, אני אסמי, מה זה הדבר הזה? אתה ג'ף. פה מישהו מסכין של נועם. לא יודע לי מה איתך, אני עושה פרקור. גילי, זה נועם פה? איפה? פה. לא, לא. הוא דומה לחבר שלי מהבית ספר. זה נונו טאוואן. אתה לא רואה? בוא נעבוד, זה מסכין של נועם. יכול להיות. בוא הנה. מה גם נועם? מהבית ספר? From the school? You are מה גם נועם from the school? לא, מה גנום? for university. from the... from middle school. לא, נפלתי גוסטר. הוא מתנהג כמו נועם. הוא מתנהג כמו נועם, זהו, אז בטוח זה נועם. זה נועם. הוא מתנהג כמו. נראה לי זה האלטרנטיב שלו. זה נראה כמו מישל. עליתי לכבשות. רוצה אני להיות גיבור. אחי של קופי רעולם. אחי, אחי, אחי. הנה מגן נועם האמיתי. איפה? הול אישית, עלינו עליו. רן. גיא. תחוף אותו, תחוף אותו, שייפול. אי אפשר. זרוק אותו מפה. בוא ניקח פה גאדג'טס. וואו, מה זה היה? לדחוף אותו מכאן? הוא נעלם לי, היינו. מה הטיבות האלה? מה זה, מי יורה? למה יש פה ווידר? זה אני. אתה הווידר? טוב, יאללה, אנחנו מתחילים. אוקיי, אנחנו פה ועוד 5 שניות אנחנו הולכים להתחיל. טוב, וזה מפות חדשות, עדיין לא שחקתי פה. אוקיי. Water is hot slash cold, אז אל תיגע בווטר. hot slash cold. כן, אתה זוכר את זה? תמיד מזכיר לי את הסטינגר, אתה כל כך נחמד. כן. זה או מחמים או קרים, אתה מחליט לפי בחירתך. לפי בחירת, לא משנה, אתה תמות מזה. כן. עכשיו בעצם חמצה. שיט. רגע, רגע, יש פה איירון. איירון. איירון יותר חשוב. טוב, בוא נעשה. הגענו לשלב הזה שאיירון זה יותר חשוב מ... דיימונדס בשנייה הזאת. אני פה. וואו, יש פה הרבה איירון, נראה לי שהם חיזקו את זה בעצם. רגע, יש לך 3 קובלסטון להביא לי שאני צריך לעשות מעץ? כן, אני אביא לך את הפיקק שלי. תביא לי 3 קובלסטון. 6, 7, 8 כך לא צריך מה? כי אני כבר מכין מאיירון. מה, לא נשבר? טוב, אני אעשה לנו פה בסיס. לא נשבר כאילו? לא, אני זוכר שהוא נשבר. פיקקס טוב. הוא מנדינג. עם מנדינג. יש לו מנדינג. ואני מקבל אקספי מהאוויר. למה יש עליי כוכבים? זה שלי. זה עליך. למה יש עליך כוכבים? היי, מה קורה? סינגר, אני חושב שיש לך מחלה. מה? אתה יודע מה? מחלת הכוכבים. אוקיי, זה דיימונס, אני מכביד. מה אכפת מאיירון? מצאתי דיימונס, יהלומים דוד. לא נהיה לנו מספיק איירון, מספיק דיימונס. יהלומים רבותיי, יהלומים. יהלומים רבותיי, במחיר זול, יהלומים.
עכשיו במחסני תאורה. מה? עכשיו במחסני תאורה. אתה יכול לעזור לי פה? בטח. נו, למה אני לא יכול להיכנס לתנור שלך? מה קורה? כן, היי. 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 מה אתה צריך? למעלה. הבנתי אותך. לא, תודה. טוב, אני צריך תנור משלי עכשיו, יופי. יש לך קול? אבל אל תשכח להכין טורצ'ים שלא התלוננו פעם, עוד פעם הגזענים האלה. חשוך! חשוך! תשימו טורצ'ים בסרטונים! תשימו מנורות! תשימו טוסטים בסרטונים! תשימו לנטרנס! תשקיעו בסיר לנטרנס! תעשו חווה אוטומטית באמצע ברידג'ס. ראית? הסליתי סרטון, תמונה שלי לטוויטר, מרנדרסל. מה זה? מישל פה? מה דפק? כן, גם מגנה. אבל לא בתים שלנו. הם מסתננים, מה זה? הם רוצים פרסום, אל תעשו להם סלאב. נועם, בתים שלנו? היה, איך אני עולה לפה? אני רוצה שכל הצופים עכשיו יכנסו לערוץ של מנגה נועם, חבר שלי מהבית ספר, ותכתבו לו, תפסיק להיכנס לסרטונים של דוד וסטינגר, בקשרים. כולם, מי שלא כותב את זה הוא לא סלאב. בסוף יכתבו להפוך, אתה יודע איך זה עובד. אה, תמשיך, כן. תמשיך, תגידו לו, תמשיך. תגיד לי. קיצר, העליתי תמונה שלי, עורך סרטון. אתה רואה שאני אח, בן שלי, זין. מניאק. מה רק שתי ילומים? היי איירון. אני צריך, או רגע, טורצ'ים, כן, לא יש כוח טורצ'ים. אוי, ואי אפשר להשתמש בפיצ'רים של 1-10 פה. נכון, טורצ'ים. פאק, איך שמתי את כל הקול שלי בתנור. זה מה שהקול פה צריך להעביר. אם היינו ב-1-10 כרגע, היה לנו כל כך קל. הנה קול. רגע, אנחנו צורבים, בסדר. להעיר! תעירו עכשיו! תעירו הכל! מחסני תאורה. מחסני תאורה, עושים פרסומות למחסני תאורה בזמן... טורצ'ים בזול. טורצ'ים! בוא נפתח מחסני... לבידים! אני פותח מחסני תאורה בפרלמנטום. מוכר טורצ'ים שם. אני רוצה לעשות את זה. יאללה. אה, זה שלי, יאללה, אל תגנו לי את הרעיון. לא, אני גונב לך רעיונות. אני גונב רעיונות הידוע. אה, מצאתי עוד יהלומים. יהלומים, אני יש לי בינתיים... יש לנו פיקקס! יש לנו פיקקס, לפיקקס יש בואנה, אנשים לוקחים פה יהלומים, כאילו אני אקח אותם בכיף. טוב, יש לי מגפיים? לא זה מגפיים. אני אשמור, אני אחכה שיהיה לך דיימונדס. אה. הוא בא לגנוב לי את הדיימונדס, טוב אחי. יש לנו דיימונדס, לדיימונדס יש זקן. יש לנו זקן. בואנה, אני לוקח לו מההייבלס, אני מכין לנו אוכל עם זה. לך על זה. אוקיי, יאללה, בכיף. איירון. או פאק. דיימונדס, דיימונדס, בוא אליי, בוא אליי, מהר. מה דיימונדס? תעלה נו, למעלה, איפה אתה? לאיפה? איפה שהתנורים, בוא. רגע, צריך לחזור לחצי האי שלנו. אני בא. אני בא דחוף. מסתיר את זה, שלא ימצאו. הנה מי של 2 games. תעיר. בוא נהרוג אותו איך שמתחיל המשחק. סבבה. זה הסכם. כי אנחנו חברים טובים. אנחנו חברים מעולים. מאיפה אתה? הנה, סטינגר, בוא, מאחורי הקובלסטון פה. הורי הקאבלסטון! בפרקים הקודמים, מאחורי הקאבלסטון! בפרקים הקודמים של הקשרים. יש פה קאבלסטון. אמא, מצאתי קאבלסטון! אמא! I just killed a man. היי, קופירייט. לא, אבל... תפסיק לעשות לי קופירייט בסרטונים. זה תרגום של השיר, זה לא קופירייט. זה לא זה, לא תרגום, זה שם קורי. אמא, הרגתי בן אדם. לחצתי על ההדק. טוב, בסדר. בטוח שרדת על ההדק? תביא, תאר לו לעשות לי פה קוליז'ן. אני באתי לגנוב לך הכל, סתם בוקח את האייפון. לא. אתה הולך לשים בתנור שלך, לך. יש לי 7. והיה לי... אין לי תנור, מה תנור? בסוף עוד הרבה איירון, אנחנו צריכים הרבה איירון. כן, יש לי 8 איירון בינתיים, ועוד 7 בתנור. ואני אמשיך לחפש. כן, אני אראה לנו גם פחם. עוד כמה זמן נשאר לנו? 4 דקות, וואי. 4 דקות, עוד 4 דקות! בפרקים הקודמים. של חתולו נובלה. חתולו, מה? קופירייט, קופירייט, די, תפסיק, תעשה קופירייט. זה לא קופירייט. זה קופירייט, חתולו נובלה. לא, אם אני לא חושב את זה המקורי. כל פעם שאנחנו אומרים חתולו נובלה, אנחנו חייבים להם כסף. 10,000 שקל. משהו כזה. זה כמו על כל סאב שלך? רשתנו את הרגל עד עכשיו. זה שקל על כל סאב. כן, אז יאללה, כל הצופים שלנו, כל אחד ייתן שקל, יתחלק בקופירייט, בסדר? פייר? יאללה, לך על זה.
יאללה. מי אסוף את זה? וואו. תביא לי, אני אסוף. השאלה אם הם היו מוכנים. וואי, תחשבו את כל סבא יוצאים שקל. וואי. היינו עושים סיבה ענקית לכל מי שתרם. כמו אז אם אתה פוח אדמה ב... באיך קוראים לזה? בקיקסטארטר, שמעת? לא, מה זה היה? הוא עשה קיקסטארטר על סלט תפוחי אדמה, קיבל כמה מיליוני דולרים, ועשה מסיבה ענקית עם תפוחי אדמה. למה לא תמכתי בפרויקט הזה? זה משהו שאני שואל. הוא רצה רק סלט אחד, ותרמו לה כל כך הרבה, ועשה בסוף מסיבה גדולה, כל מי שתרם כאילו יכל להגיע למסיבה. משהו מטורף. וואו. זה רעיונות. ובטח נשארו לו רווחים, אני מניח שנשארו לו רווחים. כי תפוחי אדמה זה גם משהו זול, זה לא... כן. אני נגיד בלייב שלי, אני לוקח תרומות לקנות דינוזור מחמד. אם מישהו רוצה לעזור לי עם זה... אז כולם יתרמו לך ויהיה לך ותעשה משהו של דינוזורים מחמדים? זהו, המטרה ההתחלתית שלי זה 500 שקל, נראה אם יספיק לי, אם לא, אז נראה משם לאן ממשיכים. כדי לקנות דינוזור מחמד? בדיוק. גם היום זה ממש קשה, אתה צריך המון תמיכה. זהו, אני צריך לדבר עם ג'ון המון מג'ורסיק פארק. אה, הוא, כן. בחורצ'יק הזה. בחורצ'יק. הבחור הזה... תראה לנו, יש לך איירון אתה? לא. אני אוסף יהלומים, אתה אוסף את האיירון. כמה יהלומים יש לך? יש לנו דקה, אולי כדאי שנתחיל להכין... דברים? כן, יש מצב. איירון. אני אקח את האיירון ואז... רגע, חשוך! חשוך! שים טורצ'ים! טוב אחי! איירון, איך פספסתי? עוד איירון, איך פספסתי? עוד 8, 7, 6, עוד איירון, איך פספסתי? 5, 4, תפסיק פספס! לא, אני חייב להכין ארמור לפני שהתקפו אותי. תכין ארמור. אני אקח את הדיימונד לעצמי. אני אוכל תפוחים בינתיים. מצוין! לי יש לחם. לך על זה. יש לי 23 איירון. יאללה בוא נו. רגע, ומצאתי כל כך הרבה יהלומים, עוד טיפה. אבל זריז. לא משתמשתי בזה אם היה לי מאיירון. מצאתי גם איירון, בוא אליי פשוט. אני... אבל לא יכול, אני מחמם את ה... את האיירון. חשוך! יש עוד 56 שניות. רגע, בסדר. זה לא אומר שהם יתקפו אותנו ישר. זה יכול להיות. טוב. בוא'נה, יש הרבה יהלומים עכשיו במפה הזאת. כן? יש מפות שפשוט אין יהלום אחד. אז בוא נכין יאללה, תסט מהר בזור, נתמור עם זה. תכין לך סט מלא מהאיירון. סט מלא מהאיירון? כן, אני אביא לך... אבל אם אתה עושה שתי מגפיים נגיד. כן? לא, סתם, שנתחלה כאילו ב... מה פתאום? אז מה אני עוזר לך ליצור דיימונדס? לא יודע, אתה עוזר ליצור דיימונדס? נתתי דיימונדס, נתתי לך אותם. כולה שתיים. לא. מה זה הרבה? זה כאילו היה עזרה. טוב, בסדר, בוא לפה. איפה אתה? למטה? כן, בערך. בערך למטה? בערך למטה. איפה? הנה, מצאתי לי הימים. אתה? אני מספיק לפול סנדה. אני רואה פה שם. מי זה? דפק? אני אנסה לעלות למעלה. אני לא מבטיח שאני אעשה עבודה טובה. דיימונדס. בוא נהרוג את מישל. הוא פה, הוא איפה. אני שובר לו את הרצפה למטה. סבבה. אני לוקח עוד טיפה איירון, ואפשר להתחיל להתארגן, ואז נצא להילחם. אני קובר את מישל רגע. זה טוב, טוב. חם. טובים. מספיק יהלומים. טוב, זהו, קברתי אותו מספיק. חשוב! אוקיי, בסדר. למה הוא יפקי? הוא יגרום לקבוצה שלנו להפסיד. הכל בגללו, ואנחנו עוד הקבוצה הכי קטנה פה. איפה אתה? הנה. בוא, יאללה, תתחיל, איפה הקרפטינג טייבל? לא, אין קרפטינג טייבל. בוא, אני אכין קרפטינג טייבל. בוא. טוב. בוא. יאללה, אני מכין צ'סט פלייט מאיירון. אני מכין מכנסיים מאיירון. מכין קובה מאיירון. רגע, כמה צ'סט פלייטים יותר חדש? לא חרב, אני מכין. היכן? אז יופי. הכנתי הכל לכאן. יש לי עוד 9 איירון. תגיד אם אתה צריך. כך. ייי. יש לי גם תפוחים לראות. משום מה זה עושה דמג'. תביא את המכנסיים שלך. לא. אתה
פלייר. אוקיי. כך. לא הבאתי לך את המכנסיים. אני יכול לבוש אותם. אה, הבנתי אתה. צריך קסדה? קסדה? אה? מה פתאום? כן, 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 צריך קסדה. אוקיי. פעם יש לי מלא איירון, כאילו, מה נעשה עם זה עכשיו? לא יודע, יש לי גם לי, יש 9 איירון. אה, מה? הופיע לי מגן ביד. אה? אה, כן, כי זה 11. לא, 1-8. מה אני אעשה עם המגן הזה? אה, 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 יש פה מישהו, יש פה מישהו. רגע, רגע, חכה. הרוג אותו, הרוג אותו. או. או, יופי. הרגתי אותו. דיימונס. כמה דיימונס יש לך? רגע, מה הוא הביא לך? אחד. מכנסיים הוא הביא לך? או, יש לו דברים מדיימון. מה שיש לך כפול בדיימונס, תביא לי. מכנסיים? יש לך? כך. עוד שש פריט יש לי כבר. גם את זה יש לי כבר. זה מה שהיה, לא. זה בסה, נו. יש לך קסדה מדיימון? לא. טוב, קח קסדה מאיירון. יש לי. או, אקס, הוט פיקס, לנו ריסטארט. מה? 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 מה זה? יש לי מלא דיימון סורט. עושים לנו פה ריסטארט. מה? לא, מה ריסטארט? איפה? לא יודע, הרגע עוד יהיה על המסך. בואו נצא למעלה, צריך. למה יש לי מגן? כמה יהלומים הביאו לך? איפה אתה? אחד יש לי, יהלום אחד, איפה אתה? אני פה למעלה. דיברתי אותך, לא רוצה להיות לבד. פה למעלה. יצאתי במערה פה, איפה ש... צא למעלה, צא. איפה למעלה? עוד למעלה. טוב, אני אשים בלוקים. פשוט תגיע למעלה. טוב. בקשרים. אנחנו... סוב. אבל פה יש קשרים. כן, אבל זה קשרים טובים יותר. מה אתה אומר? איפה אתה? באמצע. באמצע של מה? באמצע של הכל. באמצע של החיים. איך אני יודע מה אמצע? נראה לי זה אמצע. בוא אלך אליו. הוא קשת. יש פה אי גדול שנראה לי זה אמצע. חצים הוא הביא לך? לא. לא. איפה אתה? אני באמצע. זה לא אמצע פה? איפה אני? אני אמצע עלי. נכון. טוב, תמשיך הלאה. זה במפה גדולה. אבל איפה אמצע? זה כזה לבן כזה באמצע. אה, זה האמצע, אוקיי, אז רגע, איך זה האמצע? זה לא נמצא באמצע בכלל. אתה באמצע? לא, אני הולך לשם. יש פה אנשים. או, יש פה אדום אחד, יש פה אדום אחד. הנה אתה, הנה אתה. לא, אל תגיע לשם, יש פה עדיין. לך לשם, לך לשם, לך לשם. אני יורה עליו תפוחים. לא, לא, עזוב את התפוחים שלך, מה אתה צריך לראות עליו תפוחים? לא יודע, זה מפיל אותו. יש פה אנשים עם דברים חלשים יותר מאיתנו. מה? בוא נלך לאי הזה. אני לא מצליח לאכול את התפוח. סורק אותו? תביא, תביא, אני אוכל אותו. אבל אני צריך... אני לא יכול לאכול את זה. בסדר, בוא. מה, מה הולך פה? הנה, אכלתי. בוא, תמיד, בוא, הנה. תמיד הייתי אוכל אותם, וזורק את זה עם קליק ימני. איפה אתה? פה, פה, פה. המשכתי לאי ופניתי ימינה. הלו, אל תעלה לשם, זה מסוכן. לא, לא, מה פתאום? אתה, למרות שזה יכול להיות נחמד. נראה לי שכולם הלכו לכיוון ההוא, אני לא בטוח. זה ארוכה, היא ממש חזקה. איפה? לראות איך אנחנו מנטרלים אותם. בוא נהרוג את נועם. אה, כן, בוא נהרוג את נועם. למה יש לי מגן? אני אוכל תפוח. מה זה, לוקח לי זמן לאכול תפוח. יואי, הנה, אתה רואה? יואו, תראה את זה יותר. וואו, וואו, וואו. יש לי הזדמנות אחת. איך אני יורה עליו? איפה הוא? הנה, פה, פה, פה. תמות אחת? או! שיט, פיל אותו! פיל אותו! פאק, פאק, קפץ אליי! תעזור לי, תעזור לי! אין לי חצים! הוא נפל, לא... אך, טוב. נפל לבד, לא צריך אותך. איפה אתה? פה. אתה לא עוזר לי. יורד לאט לאט במדרגות. איזה מדרגות? לא יודע, אבל אתה יכול לזרוק עליו תפוח? מולך. איפה? אני לא יודע. הנה, הנה, הוא עולה אליך, הוא עולה אליך. אני מולך. אה, זה אתה. היי, מה קורה? תראה עליו תפוחים. אין לי, אין לי. היי, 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 היי. תראה דוד. דוד! לא! טוב, אני אעזור לך. איפה אתה? או פאק. על האי. או פאק. אני רואה צבעים. נראה לי אתה פה. אסור לי פה למים הפעם.
לא! נפלת? כן. לא, הקבוצה הירוקה יותר מדי חזקה. כן, הם היו הרבה גם. וואו. וואו, לא, הקבוצה הירוקה בהחלט הייתה חזקה מדי. איפה מגנון? צ'יטים בטוח. צ'יטים, כן, כולם. ראית כמה דיימונדס יש להם? מה? יש גם ככה קרס, עזוב. מצוין, טוב. יאללה, תודה רבה צופיתם. תהנו מה... אין יותר מייפלקס. תודה רבה שהשחקתם השרת, כי אין מהמסך... זה סוף של הסדרה של הקשרים. הסוף שלי זה... אז תודה רבה צופיתם. תהיה כולנו. המסך הראשי של מיינקראפט, זה הסוף של הסדרה. יאללה, תהנו מה... ביי, זה הסדרה. לא יהיה פרק הבא. יאללה ביי. יאללה ביי. תנו לייק וסאב.